שלום וברכה, צופים יקרים. הקדוש ברוך הוא מבקש מהאדם, אתה תעשה את שלך ואני אעשה את שלי. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם סיטואציה שהיא או משהו שהוא לא יכול לעמוד בו. רק תראה שאתה רוצה ואתה תצליח. איפה מצינו את זה? אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו יוצא מבאר שבע והולך לחרן. ובדרך שאחרי שהוא כבר הולך ימים על גבי ימים, לא עם רכב, ובוודאי לא עם מטוס, הולך והולך והולך והוא נזכר, איך עברתי במקום כל כך קדוש, מקום שהתפללו אבותיי, בהר המוריה, ולא נכנסתי להתפלל? לא יכול להיות. מה הוא עושה? הוא חוזר אחורה לכיוון הר המוריה. ריבונו של עולם, עשיו רוצה להרוג אותך. אתה עכשיו צריך לחזור חודשים, ימים, לא יודע כמה הוא עבר בדרך, אבל זה לא היה משהו של סיבוב של 10 דקות. לאן אתה חוזר? עזוב, פעם אחרת. יעקב אבינו לא מסכים. ובאותו רגע שהוא חושב לחזור, מה קורה לו? קפצה הארץ. באותו רגע הוא מגיע להר המוריה. באותו שנייה, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו לעשות את אותו דרך. רואים מכאן שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם, רק תראה את הרצון, רק תראה שאתה רוצה, ואתה תצליח. ברגע שאתה תבין שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לענות את האדם שהוא יסבול חלילה, אלא באמת רק יערות רצון, וברגע שהאדם מראה את הרצון שלו, כמו שאומר הזוהר הקדוש, שרצון זה אותיות צינור, והצינור המקשר בינינו לקדוש ברוך הוא, אז ממילא הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אבל חייב להיות את הפיפס הראשוני. וברגע שאדם עושה את הפיפס הראשוני על ידי שהוא לומד ספרי מוסר, שהוא שומע שיעורי תורה, אז הוא יודע גם מה לרצות. יש אדם שלא יודע מה לרצות. מה אתה רוצה שאני ארצה? הכל טוב לי, ברוך השם. מצוין. אתה לא יודע מה לרצות. ברגע שאתה לומד ואתה שומע, אז אתה מבין מה צריך לרצות. אתה מבין כמה אתה חסר בתפילה, כמה אתה חסר בלימוד, כמה באדם מחברו, כמה במידות. אתה אומר, וואי, איך אני רחוק מזה. בוא שולם, מתחנן לך, תעזור לי. אדם לפעמים רוצה להתפלל והוא לא מכוון בתפילה, קשה לו עם תפילה. זה הופך להיות כוח ההרגל. צריך להתפלל גם על זה. ריבונו שלם, תעזור לי להתפלל. צריך להתפלל בשביל להתפלל. תעזור לי, קשה לי, אני רוצה להתכוון יותר בתפילה, אני רוצה להיות שקוע יותר בתפילה, אני רוצה ליהנות מתפילה. ברגע שאנחנו נלמד שבדיבור קטן עם הקדוש ברוך הוא, בבקשה, ברצון, כרצה, אני רוצה, קשה לי ללכת לשיעור. ריבונו של עולם, תן לי כוח, תן לי רצון ללכת לשיעור. אני יודע שזה עוזר לי, זה טוב לי, אבל אין לי כוח. אני אחרי העבודה, בא נזרק בבית, אני אחרי העבודה חוזרת הביתה, מתעסקת, אין לי כוח עכשיו לשמוע שיעור תורה, לקרוא ספר. אני מעדיפה לדבר עם חברות, לקשקש. אני מעדיף לשכב בבית, לאכול משהו, עזוב אותי, לראות טלוויזיה, לראות מסך, או לא יודע מה לעשות. אבל אתה יודע שהשיעור משנה אותך, השיעור ייתן לך כוחות, ימלא אותך. תבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני רוצה. תן לי רצון לרצות ולעשות אותו. ברגע שאדם ירצה ויראה לקדוש ברוך הוא, יעשה מעשה בשבילו, ממילא בוודאי שהקדוש ברוך הוא יצליח. היא רצון שנזכה לרצות דברים טובים, ולדעת לפנות לבורא. הקדוש ברוך הוא כל רגע וכל שנייה מחכה שאנחנו נפנה אליו. כשאבא פונה לבן שלו, במיוחד בדברים כאלה, אין סיבה שהוא לא ייתן לו. בוודאי כל אחד ינסה לעשות את הדבר הזה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לבקש ממנו. בוודאי שהקדוש ברוך הוא ישמע תפילתנו, ויתן לנו את הכוחות להגיע אל הרצון שאנחנו רוצים בו.